המדינה, רגע השיא של סיום עונת הכדורגל בישראל. אוהדי בני יהודה ממלאים עד כמה שניתן, לפחות במחזה המרהיב ביותר שהם יכולים לספק ביציע הדרומי כאן בטדי. יתר היציעים בצהוב ובכחול, התרגשות גדולה. האווירה פשוט מחשמלת כאן ביציעי טדי. כל שנותר הוא משחק משובח שיספק את התשובה. השאלה היחידה שנותרה פתוחה, מי תזכה בגביע? הנה תרגיל הקרן של מכבי תל אביב, אלברמן לא רחוק. יאללה אלברמן עם הניסיון המעניין הזה. טל בן חיים יחד עם ייני לאחור למיקאל עם ההגבהה בניסיון למצוא את מיכה, אין נבדל, מיכה מוריד את זה לאחור, כל נעשה עכשיו מאפס את הרגל ושולח את זה החוצה. מהלך יפה של מכבי תל אביב. זו התקפה הכי יפה של מכבי תל אביב עד עכשיו ב-30 דקות, 31 דקות של משחק. אין עבירה על קיארטנסון, בני יהודה יכולה למהר, זה מה שהיא עושה עם תורג'מן, עובר פעם אחת, עדיין תורג'מן משאיר את זה עכשיו ליונתן כהן בתוך הרחבה, יונתן כהן מעל המסגרת. שחקנים בצהוב, כל שחקני בני יהודה ברחבה, הנה הכדור עולה, ייני נוגח סנטימטרים, שרן ייני זה הטוב ביותר של מכבי תל אביב במחצית השנייה. ונראה את ייני למיקאל, קיארטנסון במרכז מבקש את הכדור, זה אולי מיועד אליו, בן חיים עם הנגיחה, קנדילי מאוד רחקה עד אלברמן, הנה אלברמן, כדור שטוח והחוצה. בגלל אלברמן ישב שתי ביתות מאוד מסוכנות לשער, מסוכן בשחקני מכבי תל אביב וגם הביתה השנייה מעמדה של קשר דפנסיבי, הוא מצליח להגיע לעמדה מסוכנת ולבעוט כדורים מאוד מאוד מסוכנים. גם הביתה הזאת הייתה אפילו טובה יותר מהביתה במחצית השנה. הנה גורדנה, הצד הזה פנוי, זו ההזדמנות של בני יהודה עם מרסיץ', הכדור קצת בורח לו והוא מנסה וכמעט מצליח להפתיע את רייקוביץ'. מרשיץ' עם כדור מפתיע מאוד. בוא נראה רגע את ולסקיס שולח כדור מצוין לתורג'מן שבועט החוצה. עוד מצב נהדר לבני יהודה שמגיעה בפעם השנייה אל אזור הרחבה של רייקוביץ' בדקות האחרונות. שוב התקפה מתפרצת, שני מצבים מצוינים לבני יהודה. מצד ימין יוצא את מיקאל, יכול לבעוט מיקאל, מסדר לעצמו את המצב ומאבד. עכשיו המתפרצת של בני יהודה, רייקוביץ' רחוק מן השער, יונתן כהן צריך למהר, הנה הוא מוצא את ולסקיס, זו ההזדמנות, ולסקיס החוצה. יכול גם לעשות יותר טוב למסור את הכדור. איזה ביתה רשלנית, אם כבר לבעוט, תיבט לפינה רחוקה. איזה ביתה. תורג'מן היה פנוי לגמרי בצד השני. עכשיו אנחנו עם דור מיכה, ואולי עם ההזדמנות האחרונה של מכבי תל אביב, וזה לא היה רחוק. אין לנו הכרעה. מכבי תל אביב 0, בני יהודה 0. ירושלים שאומרים עליה שהולכת לישון מוקדם, היום היא תלך מאוחר. הלילה הולכת לישון מאוחר. לילה, שמחה. תהיה כאן שמחה. השאלה השמחה בצהוב או בכתום. לך תדע של עוד 30 דקות לפחות. עכשיו הדאבל פאס, קיארטנסון עושה את הסיבוב. עוד קרן למכבי תל אביב. כשאתה מסתכל על הספסל של מכבי תל אביב, אתה רואה שיש להם רק שחקן אחד, יוסי בניון, שיכול לגרום לשינוי שהוא נראה. בוא נראה עכשיו את הפריצה האדירה הזו של בוזגלו, מוצא את יונתן כהן, צריך להוציא את הרוחב, הנה ההזדמנות של מרשיץ', איזו נגיחה חלשה, איזה פספוס של בני יהודה. איפה נוגח. סיום הערכה, גבירותיי ורבותיי, גמר הגביע 2016-2017 יוכרע בבעיטות הכרעה מהנקודה הלבנה. אלברמן אל הכדור הראשון פנימה. זה מה שיקרה גם הערב. עדיין ולסקיס, כן, אוהדי מכבי תל אביב מחרישים אוזניים, ווולסקיס נעצר אצל רייקוביץ'. רייקוביץ' לוקח את הפנדל. ריקן ברגל שמאל מדייק.
יובנוביץ' פנימה. הייתה טובה. 2-1. קיארטנסון פנימה. 100% ההצלחה נתן למכבי תל אביב. 3-3. בוזגלו אל הכדור בפנים. 3-2. כן, 3-2 מכבי תל אביב אחרי 3 בעיטות. סקריונה אל הכדור וזובס לוקח! בעיטה חלשה של סקריונה. גורדנה ורייקוביץ' לוקח! מכבי תל אביב קרובה, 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 קרובה. שער והוא זוכה פה בגביע שני בתוך 2 בירושלים. בניון עם הרגע שלו, יוסי בניון נבלם! זובס לוקח! יונתן כהן אל הכדור וזה בפנים. שוויון. טל בן חיים מול זובס. בן חיים החוצה! טל בן חיים שולח את הכדור הזה החוצה, ועכשיו בני יהודה רחוקה פנדל אחד מלהדהים את כולם ולהביא גביע ראשון לשכונת התקווה מזה 36 שנים. 11 מטרים מפרידים בין בני יהודה לגביע. פיניש בפנים! הגביע לבני יהודה! הגביע לבני יהודה! איזו הפתעה! איזו הפתעה! איזו הפתעה גדולה! איזה כישלון למכבי תל אביב. בני יהודה מחזיקה את הגביע לתדהמת כולם. מכבי תל אביב סוגרת שנה שנייה בלי תואר, אבל הלילה שמחה גדולה הלילה ברחוב האצ"ל בשכונת התקווה. בני יהודה מחזיקה את הגביע בפעם השלישית בתולדותיה. אז הנה איציק עזוז ופדרו גלוון יקבלו את הגביע מידיו של נשיא המדינה. יניפו אותו. הגביע לשכונה, הגביע לתל אביב. בני יהודה תל אביב מחזיקת גביע המדינה 2016-2017. מי היה מאמין שכך תסתיים לעונה? אוהדי כדורגל, אוהדי בני יהודה, תמצרו את היום הזה. יש לכם גביע. ירושלים נצבעת בחתום. ירושלים של זהב, ירושלים של בני יהודה.